ספר תהילים כולו שבחים לקדוש ברוך הוא. כולו מזמורים להתעוררות בתשובה לפני הקדוש ברוך הוא. וכל המזמורים מלמדים אותנו איך מבקשים סליחה ועושים תשובה ומחילה מול הקדוש ברוך הוא. שכל ספר תהילים זה לעשות תשובה מול אלוקים. כל ספר תהילים זה להראות אהבה למי שאמר והיה עולם. אומרת הגמרא, מצינו שתהילים, להבדיל מיתר הספרים, הוא ספר הכולל בתוכו תפילה, לימוד תורה ועיקרה שהיא תשובה. והרי ידוע שמי שלומד אותה ומקיים אותה, זוכה להיות בסעודה של מי שירים את הכוס שלה, והוא דוד המלך עליו השלום. אם אנחנו נזכה לקרוא תהילים, אנחנו נזכה ללמוד תהילים, נזכה לקיים את תהילים, ודאי שנעשה תשובה. ואם נעשה תשובה, ודאי שיש לנו זכות ביום שיבוא משיח צדקנו ויגאל אותנו, אנחנו נהיה חלק מהגאולה במקום להיות חלק מהגועל נפש שיש היום בחוץ. ממשיכה התורה וכותבת, מבטיחים רבותינו, כל הקורא תהילים לא תשוב תפילתו ריקם. וגם מה שמשתמע שמדי פעם קורא תהילים ואינה מועילה, ודאי שבפני אותו בור, התורה קוראת לאותו אחד שעכשיו אומר, יש איזה ילדה חולה, בוא נקרא עליה תהילים. וחס שלום אחר הילדה נפטרה, אז מה אומר? הנה התהילים לא עזרו. אומרת הגמרא, הרי זה בור, שהרי נתת לילדה הזאת כמה פרקים, כמה מזמורים, כמה ספרים של תהילים, שזה הזכות הכי גדולה שלה. אומרת הגמרא, לכן אותה ילדה נהייתה חולה. כי הייתה צריכה את הזכות הכי גדולה. מה הזכות הכי גדולה? תקראו לי תהילים בשבילי. אם היא הייתה בריאה, לא היו קוראים תהילים בשבילה. הייתה יום אחד פאק נפטרת, לא היו קוראים תהילים בשבילה. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה איתה חסד. הביא לאיזה מחלה שהיא תגרום לאנשים, מה לקרוא? תהילים. כי מה עם ישראל גדול בו? עכשיו יש חולה, בוא נלמד. יש חולה, בוא נעשה שיעור. יש עכשיו חולה, בוא נעשה משהו. הקדוש ברוך הוא אומר שאני הבאתי מחלה על מישהו, הבאתי צרה על מישהו, הבאתי תאונה, משהו של אסון הבאתי על מישהו, ולא לקחתי אותו עדיין. סימן שאותו אחד שהבאתי עליו את המכה הזאת, זה בעצם הזכות הכי גדולה לו. בין אם עכשיו תתפלל עליו והוא יקום, זה בזכות מה שהתפללת, בין אם תתפלל עליו עכשיו והוא ילך, סימן שבשביל זה הבאתי עליו. כי אם לא הייתי מביא את זה עליו, מי היה מבטיח שהוא ייקח איתו איזה זכות או זכות מסוימת בעולם? ואין זכות גדולה בעולם מקריאת תהילים של דוד, שאהב ביותר את מלך העולם. מה, אני קראתי עליה תהילים, זה לא עזר. מה זה לא עזר? כמה קראת? 4 ספרים. יודעת איזה מתנה הבאת לה? לכי תביא לה חולצה ב-800 שקל. לכי תעשי לה איזה יום של ספא. מי צריך את זה? מי לוקח את זה? הבאת לה ספר תהילים. בשביל זה היא שבוע חיכתה ולא כמה. ועכשיו היא הלכה למקום שהתהילים שלה בטיל מעיף אותה. בזכותך, בזכות התהילים שלך. אין מתנה בעולם שיכול לתת חבר לחברו יותר מאשר גומר עליו ספר תהילים. חיים שלי, אני אוהבת אותך, מזל טוב. הבאתי לך איזה שי, ככה מספרינג, מזה, מללין, משמלין, מחרטטין. חברה אמיתית, מה צריכה לבקש מחברה שלך? חיים שלי, את אוהבת אותי, אני רוצה מתנה. איזה מתנה? סיימי עליי ספר תהילים. אין מתנה יותר גדולה בעולם מלסיים ספר תהילים חבר על חברו.